וואו, נראה טוב. טוב, נראה לי לזרום גם על הזיתים, באמת נראה טוב. וואו, מה אתה עושה? לוקח משולש? אמיר, עזוב אותו, תן לו עם זיתים. אתה לא רואה מה הבעיה פה? לא. אני אסביר לך. למרות שאתה יודע, הם לא יודעים להכין פיצה עם זיתים. לא יודעים לפזר את הזיתים על כל הפיצה. הם זורקים הכל על משולש אחד, והשאר טיפה פה, טיפה שם, ואתה לקחת דווקא את המשולש הזה, עם הכי הרבה זיתים. זה לא הגיוני, זה לא מוסרי, אחי. מוסרי? אין לך מוסריות פיצה, אתה. מוסריות פיצה? אין לך מוסריות בכלל. תירגעו אנשים, תירגעו. זה פשוט במקרה המשולש הכי קרוב אליי. מה זה? לא נכון, המשולש הכי קרוב היה זה. הקל בדיוק באמצע. אם החלק בלי הזיתים היה בצד שלי, הייתי לוקח בי זיתים. שקר. אתה גנב משולשי הזיתים. מה? כן, גנב משולשי הזיתים. אני מבטיח לך שגם בחצי השני היה אחד כזה עם זיתים. אף אחד לא מבטיח כלום, אבל הסיכוי גבוה יותר, תסכים איתי. אתה הורדת את הסיכויים בחצי. גנב משולשי הזיתים, וזו לא פעם ראשונה שלך. ואם אבי היה לוקח אותו, לאבי מגיע, כי הוא גם רצה זיתים. אני אשלם לך את ה3 שקל, בסדר? לא. זו הנאה שנעלמה לי, לא 3 שקל. אז מה אתה רוצה? את המשולש. הוא אצלי כבר, אתה רוצה אותו? קח, אני אוכל בלי זיתים. לא. אתה תיקח עם קצת זיתים. אבל הזמנתי בלי זיתים. אתה רוצה זיתים, אבל לא רצית להסתכן עם מעט זיתים, כי אז זה כמו בלי זיתים, ואז אתה חוסך את השקל. אני הולך מפה. די, עזוב את הבן אדם, כולה פיצה.